שאלו אותי היום על גבי מצוות מעשר ועל בכלל על ממון, פרנסה, ואני רוצה לתת לכם חידוש מהתורה הקדושה, מהמפרשים שלנו, חידוש מדהים. אני יש לי שאלה, אני אליכם, איך כותבים את המילה ממון? איך כותבים את המילה ממון? מ-מ-מ וו נוספית. יש מי שאומר שכותבים ממון אחרת? מי אמר בלי וו? אשרייך. ממון כותבים בלי וו. ממון כותבים ממן, אבל עם הנקודה זה יוצא ממון. למה? כי כתוב מי מממן את האדם, מלשון ממן, מי מממן אותו הקדוש ברוך הוא. אבל מתי מוסיפים וו? שהממון מבורך, מוסיפים את הוו. למה מוסיפים וו לממון מבורך? איך כותבים את המילה וו? שלוש אותיות, איזה? וו, א', וו. וו, א', וו. בגימטריה 6, 1 ו-6, 13. אה? לא, 13? 13 זה השם אחד. אבל 13. והממון בלי הוו, כמה בגימטריה? מם, מם ונון סופית? מם, מם ונון כמה? 130. הוו זה המעשר של ה-130. שמי שמקיים את מצוות מעשר, מקבל את הוו שהיא הברכה בממון. ויותר מזה, מי שמקיים את חומש, שזה מעשר תעשרנה, הוא בדרגה אלוקית גדולה, ש-13 ו-13 זה 26 שם השם. זה דרגת אמונה גדולה. ויותר מזה, איך כתוב אני בתורה? עין נון יוד. כמה זה אני בגימטריה? 130. שכל המעשר מתעשר ולא יראה עניות בביתו. שאני וממון בלי וו זה 130. אומר הקדוש ברוך הוא, אם הייתם קלים איתי ומאמינים בי וכלילים איתי, הייתי נותן לכם ממון בקלות, בקל, בקל. כמה זה קל בגימטריה? 130. ודאי. הרי יש ממון עם ברכה ויש עם כללה. איך אתה יודע שיש לי ברכה בממון? שכל מה שאני מקבל מספיק לי אפילו לפעמיים. ויש כאלה מרוויחים פעמיים ולא מספיק להם אפילו לחצי פעם. כי בברכה, מה זה ברכה? ברך, ברך, השם. ושהשם מברך, האותיות ברך, זה ב' זה 2, ר' זה 200, ח' זה 20, 200, 22, זה הכל פעמיים. ברכה זה פי 2. זו הברכה. כתוב עשר ואל תתחסר. כתוב עשר חסד ולא תחסר. אומר הקדוש ברוך הוא, שתדעו לכם בניי בדור הזה, שהרבה הרבה יש חסר והרבה יש חסד. אבל יש הרבה שחושבים שעושים חסד ועושים חסר. ההבדל היא באות אחת, דלת ורש, וזה לא סתם הבדל באות אחת. זה הבדל בקוץ של עוד אחת. שרש ודלת דומים, רק בדלת יש את הקוץ. שמי שלא מקיים חסד באמת, הוא עושה חסר. ומי עושה את החסר ולא חסד? אותם מקצנים. מי הם המקצנים? כל הארגונים האלה שבאים לרמוס את האנשים. כל אלה שבאים בשביל הוראות קבע, כל אלה שרומסים את הבני אדם, כל אלה שמשקרים את הבני אדם, כל אלה שאני יוצאים לך את העין הרעה תמורת 2,000 ו-3,000, ואני אשים לך פה איזשהו משהו ממרוקו ומשהו מתרגיסטן ותרגיסטן. מה זה שטויות אלה? אומר הקדוש ברוך הוא, רבים רבים חושבים שעושים חסד, אבל עושים חסר. ויותר גרוע עושים. חושבים שעושים חסד, ולא רק שעושים חסר, גם גורמים לאותו אחד שעושה חסר לבשוע. הרבה אנשים אומרים, מה, אני יש לי רואות קבע לזה, זה, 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 ואני לא רואה ישועות. בטח שאתה לא תראה ישועות. כי אתה מחסיר מעם ישראל ואתה לא עושה חסד. אדם שרוצה לעשות חסד אמיתי, יבדוק עם מי הוא עושה ולמי הוא עושה.
למי הוא נותן? כי הקוץ של דלת זה הקוץ של הדור הזה, שיש הרבה הקצנים בשם חסד שעושים חסר עם עם ישראל. כל השיעור תורה שלו מכוון להוראות קבע. כל ההפרשת חלה זה הוראות קבע. כל הביאה והנסיעה שלו לשיעור זה הוראות קבע. הכל להקוץ את עם ישראל. אין פה שום חסד. זה הכל חסר. זה הכל להקוץ. הקוץ של דלת והרש. שתדעו את זה. שלא יתלוננו אחר כך, אני עושה ונותן, ואני ההפך, נפלתי למטה. תבדוק למי אתה נותן. תבדוק למי אתה עושה. הגיע הזמן שאנחנו לא נהרוס אותם, והם לא יהרסו אותנו. כי בזה שאנחנו מביאים כאלה, שבאים בשביל כסף, אנחנו הורסים אותם ואת עצמנו. יודעים כמה אנשים באו לשרת תורה והתרחקו מהתורה, בגלל שעשו מהתורה סחר מחר? ובתורתי לא תסחור, אל תסחור בתורה שלי. התורה שלי זה לא שוק. התורה שלי לכולם. כל הרוצה לנטול מנה יבוא וינטול מנה. היא לא עולה לאף אחד כסף. היום שיעור תורה, אלפים. הרצאה, עשרות אלפים. 45 דקות של צחוקים, עשרות של שקלים. 45 דקות שבאתי בחינם, בסוף הוראות קבע של 1,800 שקל, תמורת קמאה שלא עוזר, רק המפתח שאתה מקבל לסגור את הפרנסה ולא יפתח לך אותו. מפתח הוא גם סוגר, הוא רק פותר. מביאים איזה אחד שמוציא עין הרע מהבית. זה שנכנס הביתה זה העין הרע הכי גדול. הוא מחשיך לבריאות. עם ישראל איבד את הדעת לגמרי. במקום לדבר על אלה שמחטיאים את הרבים והורסים את עם ישראל, מדברים על אלה שמזכים את הרבים ובאים במסירות נפש למען עם ישראל. כי כתוב גדולים למטה, קטנים למעלה. וקטנים למטה, גדולים למעלה.